ערב טוב. ערב טוב. טוב. אנחנו חוזרים ללימודינו בספר בראשית, ואני מבקש להקדיש את הלימוד שלנו לעילוי נשמת מורנו ורבנו הרב יהודה לאון אשכנזי זצ"ל, שהשבוע היא שבועת האזכרה. היום הייתה ה... היה היום של היורצייט, ואנחנו מיד חוזרים ללימודנו בספר השלה. ואני צריך כמובן להתחיל עם השאלה המסורתית. האם יש לכם שאלות על מה שלמדנו עד עכשיו? הקטע האחרון שלמדנו שבוע שעבר, כמו שהרב אמר, אינטואיטיבית אולי, בנשמה מבינים אותו, אבל בראש לא הבנתי אותו. אבל לא נורא. אני אחזור על זה עוד פעם אולי. זאת הייתה שאלה או שזאת הייתה הצהרה? זאת הייתה סוג של הצהרה, כי אני אולי בהמשך אני אדע לשאול על זה. אז נחזור לענייננו. ותקע כף ירך יעקב. ירמוז לפגם של מעלה. חורבן בית המקדש של מטה ושל מעלה. ויהיה זה רמוז בתקע כף ירך. רבותינו זכרונם לברכה אמרו במצוות ציצית שרומז לתרי"ג מצוות כנודע. אמרו, תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. וזה כמובן מבוסס על העניין של חוט התכלת שנמצא בציצית. וכן רומזים לשלוש מעלות עליונות של ישראל, אשר הקדוש ברוך הוא דבקותו בהם. ומתחילה זהה בהן יעקב, ואחר כך ישראל. יעקב זכה למעלת ים, שנאמר, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שבקע אותו, שבקע את הירדן במקלו. הפשט של הפסוק, כידוע, זה שלא היה לי שום דבר חוץ מהמקל שלי. אבל הדרש, הוא אומר שבעזרת המקל עברתי את הירדן, שבקע את הירדן במקלו. ועל זה אומרים שבזכות יעקב נפקע ים סוף. זכה לרקיע, השמש שקעה וזרחה בשבילו, ויזרח לו השמש. זכה לכיסא כי צורתו חקוקה שמה. וכן זכו זרעו לשלושה אלה. הראשון קריאת ים סוף, וירא ישראל את היד הגדולה. השני רקיע, זה שקרא הקדוש ברוך הוא שבעה רקיעים במתן תורה, ושאמר אנוכי השם אלוקיך. השלישי הוא בית המקדש הנקרא כיסא, שנאמר כיסא כבוד מרום מראשון מקום מקדשנו, והוא מכוון נגד כיסא של מעלה. בחורבן בית המקדש כתיב, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל,
ואמרו רבותינו זכרונם לברכה, שאמר הקדוש ברוך הוא, כלום אתם מכעיסים לפניי, אלא מפני שצורתו של יעקב חקוקה בכיסא. השליך הקדוש ברוך הוא אותה משם, ואז תקע כף, הכף מן הירך. האות כף תקע מן הירך. ירך, ראשי תיבות, ים, רקיה, כיסא. וכף מן ירך הוא כיסא. תקעה ממקומה. גם כף עולה 100. כף זה 20, פ זה 80, 20 ו-80, אריתמטיקה פשוטה, 100. ורומז לקוף קטנה וקצתי בחיי. איפה זה קצתי בחיי? רחל שרצתה ילדים. לא, זה רבקה שאמרה קצתי בחיי מפני בנות חטא. זו רבקה, אכן, שמדברת עם יצחק ואומרת לו קצתי בחיי מפני בנות חטא. אסור שיעקב יגיע למצב שהוא יישא גם כמו שעשה עשיו בנות כנעניות. ואותה קוף קטנה דקצתי בחיי, הרומז על חורבן בית המקדש. כשתתקטן קוף דיעקב, אז נשאר יעב. והוא האב והענן המחשיך. וזהו סוד איכה יעיב באפו השם. עסוק באיכה. והשליך מן השמיים להארץ את תפארת ישראל החקוקה בכיסא. אבל יעקב היה מכסה העין הרומז לאב ולענן. וזהו סוד ויעבור את מעבר יבוק. יבוק זה אותיות יעקב ולא העין, כפי שכותב מיד הרב אחרי זה, שהם אותיות יעקב והעלמת העין. וכתבו המקובלים בתיקוני הזוהר, יבוק ראשי תיבות יעננו ביום קורנו. והעין מובלעת אצל היוד בתיבת יעננו. וזה ראשי תיבות יעקב. וכבר הערכתי, אומר השלב, במקום אחר, שבחלק הראשון של ספר השלב, באחת ההקדמות הארוכות שכתב הרב בתחילת הספר, שנקרא תולדות אדם. בסוד ויעבור. יש כאן רמז קבלי, שויעבור זה אותיות עין ב' ורשות ו'. בסוד יבוק, שהוא שמע בתולדות אדם, בשאר האותיות, שהוא סוד שלושה שמות, אהיה, י' כ' ו' כ' ושם אדנות. ואין להאריך כאן. אין להאריך כאן, כי זה כבר כתוב לאריכות שמה. הרב? כן. הרב יכול להסביר את שורות 12-13? שאמר הקדוש ברוך הוא, כלום אתם מכעיסים לפניי, אלא מפני שצורתו של יעקב חקוקה בכיסא? כן. מה יש לו להסביר כאן? הקדוש ברוך הוא, בגלל שהם הכעיסו, אז הוא משליך את הצורה של חקוקה בכיסא? אני מבינה שזה לא באופן מוחשי, אבל... מה הכוונה?
מה הכוונה? מה הכוונה? אני אנסה להסביר את זה דרך זיכרון ילדות. בבית הספר שבו למדתי, שהיה בית ספר רמב"ם מימוניד על יד פריז, היה לנו מנהל של בית הספר, פרופסור תאו דרייפוס, זכרו לברכה, שבהמשך היה גם פרופסור בבר אילן, באוניברסיטת בר אילן, יחד עם עוד כמה צרפתיים, כמו פרופסור בנו גרוס ופרופסור אליאן עמדולי וולנסי. זה לא קשור, אבל אני זוכר שיחה שהייתה לי עם פרופסור בנו גרוס, זה פה לברכה. אני שאלתי אותו, זה היה מעט זמן אחרי, שנתיים בערך אחרי עלייתי ארצה, ומישהו הלשין עליי שאני נותן שיעורים, אז בבית הכנסת ביקשו ממני לתת שיעור בשבת בין מנחה לערבית. ואז בא אליי אחרי כמה זמן, אחד מהמאזינים, אחד מהשומעים, זה בבית הכנסת מאוד סימפטי, מאוד אשכנזי, יק, ממש, והיה עוד הרבה יותר יק באותם הזמנים. ואני נורא פחדתי, כי אני שאלתי את עצמי, מה יש לי ללמד את האנשים האלו? הם כולם היו בישיבות תיכוניות, בישיבות הסדר וכולי. כשאני נותן שיעור בצרפתית, אז חצי זמן של השיעור זה לנסות לתרגם את הדבר, להסביר דברים שלרוב הציבור ההוא הוא לא למד, לא יודע. אבל אלו, מה יש לי ללמד אותם? ואז ערב אחד בשבת אחרי השיעור, בא אליי אחד המאזינים ואומר לי, אבל אתה יודע, השיעורים שלך קשים. הייתי המום. הייתה לי פגישה בשבוע של אחרי עם פרופסור בנו גרוס, זאת אומרת, אני אשאל אותו את השם. אז הוא אמר לי, אני אסביר לך. ככה יצא שביום שלישי בבר אילן ישנם שיעורים של תאו דרייפוס, של אליאן עמדו ושלי. והיום הזה ידוע באוניברסיטה כהיום של הצרפתים, שאותו יום צריך לבוא עם אקמול, כי מסיימים עם כואב ראש. למה? אז הוא הסביר ככה, הם לא רגילים ללמוד בשיטה שלנו. לוקחים איזשהו קטע, איזשהו פסוק, מביאים רש"י, מביאים רמב"ן, מביאים מדרש, מביאים זה וכולי, ערב טוב, נתראה בשבוע הבא. במילים אחרות, הלימודים שלנו מתחילים איפה שהלימודים שלהם מסתיימים. אחרי שאנחנו מביאים את הפסוק ואת רש"י ואת רמב"ן וכולי, אנחנו שואלים את השאלה הטיפשית, ומה כל זה אומר? וצריך להתחיל לחשוב. ולחשוב זה מעייף, וזה גורם לכאב ראש. זאת המשמעות שהשיעורים הם קשים. כי אנחנו לא מסתפקים באמירות ובהבאות והציטוטים של מה שאומרים המקורות,
אלא אנחנו שואלים על המשמעות של הדברים. אז המשמעות של הדברים. תיאו דרפוס, זכרו לברכה, הייתה אישיות מיוחדת במינה. ואני יכול לומר שאנחנו פחדנו פחד נורא. אבל מה היה הפחד שלנו? זה לא שהיינו מפחדים ממנו, היינו מפחדים לאכזב אותו. האם אתם מבינים על מה אני מדבר? זה נקרא יראה בעברית. סליחה? זה נקרא יראה בעברית. כן, זה נקרא יראה. יראת כבוד. כן. אבל זאת אומרת שכאשר אתה יודע שמצפים ממך משהו, שיש להם ציפיות כלפיך, אז מעשיך מקבלים משמעויות הרבה מעבר למה שאתה חושב. אז לקדוש ברוך הוא יש ציפיות מישראל. למה יש ציפיות מישראל? כי דמותו של יעקב חקוקה בכיסא הכבוד. וכשישראל לא מתנהגים כשורה, אז זה גורם לכעס. לא רק בגלל המעשים, בגלל הציפיות. זה מה שאומר כאן. שאמר הקדוש ברוך הוא, כלום אתם מכעיסים לפניי, אלא מפני שצורתו של יעקב חקוקה בכיסא. אותו מעשה שנעשה על ידי מישהו שאין ממנו ציפיות, טוב, חבל, לא נורא. אבל כל כמה שמישהו גדול וחשוב יותר, מעשיו, אותם המעשים ממש שעשה מישהו אחר, מקבלים ממד הרבה יותר משמעותי. כלום אתם מכעיסים, אלא מפני שצורתו של יעקב חקוקה בכיסא, ואז אותו הכעס גורם לכך שישלח הקדוש ברוך הוא אותם משם. אחרי מה שאתם עושים, אין לך כאן מקום. זה מובן? אתם מפחידים אותי. מובן. מאוד. שתיקה רועמת כזאת. לקח לי זמן להגיע, לפתוח את המיקרופון. אבל זה מתחבר לתקע כף מן הירך, זה מתחבר לפסוק שהיה. זאת אומרת, כמובן, השלם מסביר שכל הסיפור שם רומז על כך. יעקב היה צריך גבורה עילאית כדי להתרומם ולהתעלות עד אותו המצב, שזה מה שגורם שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד. אז הוא זוכה לשם ישראל. וישראל יכולים לגוד. אחר שנייה. ואז כל ההיסטוריה של המשפחה, של הבנים, מקבלת משמעות אוניברסלית. כמה פעמים דיברנו על זה, על אותו המקור שמובא ברמב"ן, שכל מה שאירע לאבות סימן לבנים. כן. האם אתם זוכרים איך אני מסביר את האמירה הזאת? שזה לא נבואה, אלא זה סימן.
אומרת שיש לנו מה ללמוד מזה. זה נכון, אבל זה לא מה שאני מסביר. אני מסביר שהתורה מספרת על מה שאירע לאבות. האם היא מספרת את כל מה שאירע לאבות? ודאי שלא. מה היא מספרת? היא מספרת ממה שאירע לאבות אותם הדברים שהם סימן לבנים. זה מקביל לאמירה אחרת של חז"ל, שנבואה שנצרכה לדורות נכתבה, נבואה שלא נצרכה לדורות לא נכתבה. כל התורה, כל התנ"ך, והנביאים במיוחד, זה לא ספרות יפה. זה לא ללמד אותנו על דברים שהיו בעבר. זה דרך אותם הדברים שהיו בעבר, דברים שמאפשרים לנו להבין את ההווה שלנו ואת העתיד שלנו. במובן שזה תלוי בהתנהגותנו. ולכן כשהתורה מספרת בצורה מפורטת את אותו המאבק, והפסוק אומר, ותקע כף ירך יעקב, אז השלם מסביר מעבר למשמעות הנקודתית של הדבר. משמעות הנקודתית נכונה לאותו האירוע, אותו הזמן של מאבקו של יעקב עם אותו האיש. מה למעשה היו המשמעויות של האירוע? מה גורם, למעשה אנחנו עדיין לא הגענו לשם במה שאנחנו קוראים כרגע בשלב, בדברים שהוא יסביר בהמשך, אבל מה פירוש שהייתה ליעקב חולשה מסוימת שאפשרה לאותו המלאך, לאותו האיש, לפגוע בו עד כדי כך שבתקע כף ירך יעקב? מה עומד על הפרק? אנחנו צריכים להיזכר בסיפור אחר, מקביל לסיפור הזה. במובן מסוים היה אפשר לומר שזה אותו סיפור, אבל בדרך אחרת של הרצאת הדברים. ביציאתו מבאר שבע, והוא הזכיר את זה במדרשים לגבי שלושת הבחינות שלהן זכה יעקב, אז הוא רואה סולם מוצב ארצה ובראשו מגיע השמיימה. ומלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. ואז המדרש מסביר שאותם המלאכים הם השרים של אומות העולם. השרים האלו הם מייצגים את הסיביליזציות שעוברות וחולפות. אחת עולה ויורדת, ואחרת עולה במקומה. אז עולה שר של בבל ויורד, עולה שר של פרס ומדי ויורד, עולה שר של יוון ויורד, עולה שר של אדום ואינו יורד.
אז יעקב מפחד. למה הוא לא יורד? הקדוש ברוך אומר, תעלה ותוריד אותו. ויעקב לא עולה. לא מעז, מפחד. כאן, כביכול, אין לו ברירה. הוא צריך להתמודד. הוא מנצח. אבל ותקה כף ירך יעקב. והשלם מסביר שהפגם הזה, זה החיבור של יעקב לכיסא הכבוד. הכף של הירך, הרומז לכיסא. הרב, אבל אם תקה כף, אז הוא היה יכול לא להגיע לכיסא הכבוד, אבל אני בהתחלה רציתי לשאול אם ישראל יכולים לפגום בישראל שהשיג יעקב, אבל עכשיו אני יכולה להבין שהחולשה שהייתה ליעקב, כמו שאומרים רגישות, עברה בכל הדורות ומדי פעם היא... כי זה מה שהפסוק אומר בצורה מפורשת. רגע. ויער כי לא יכול לו. ויגע בכף ירחו. ומה זאת אומרת לא יכול לו, ובכל זאת ויגע בכף ירחו? זאת אומרת, בפשט, שהוא לא יכול לו ליעקב. אז הוא מנסה לפגוע בו בזרעו. בכף הירך, וזה כל העניין של גיד הנשי, וזאת אומרת, ביכולתו להעביר, למסור לזרעו את זהותו. לא נעמיק כרגע במדרשים מסביב לעניין הזה, אבל חז"ל מסבירים שכל העניין של ויגע בכף ירחו, זה רומז לצדיקים שיצאו מיעקב בדורות השמד. זאת אומרת שהנגע הזה מתגלה באופן סיסטמטי בכל הדורות, כשישראל נמצאים בעימות עם אומות העולם, והם, איך לומר, לא עומדים במשימה. אז קורה ותקע כף ירך יעקב. וכל מה שהשלה הסביר, שהמילה ויאבק, אילו אבק, עד כיסא הכבוד, כי כל זה קשור לאותו החף של הכיסא. יש אמירה אחרת, השייכת לכיסא הכבוד. הבטחה, שאפילו אם החטאים מגיעים על כיסא הכבוד, התשובה מועילה. אבל צריך תשובה. דרך רמז, התשובה הזאת הנדרשת
זה התשובה הנשאלת מהאדם כל פעם בעיתות בעייתיות. אייכה. איך אפשר לשאול ממישהו אייכה? זה רק אם הוא נהדר. איפה שהיה צריך להיות, לא מוצאים אותו. אז שואלים אותו, איפה אתה מסתתר? לאן נעלמת? נטשת עמדה? אז צריך לתת תשובה. מפרשים מסבירים שבכל התנ״ך המילה תשובה מופיעה אך ורק פעם אחת. הפועל לשוב מופיעה הרבה פעמים. אבל המילה תשובה מופיעה רק פעם אחת. ביחס לשמואל. ותשובתו הרמתה כי שם מקומו. זאת אומרת שהתשובה שייכת לחזרת האדם למקום שבו. והמקום שבו זה המקום שהוא צריך ורק הוא יכול להגן עליו. תודה רבה. נחזור לעניין. שימו לב, כמה פעמים אומר כאן, נחזור לעניין, נחזור לעניין, נחזור לעניין. אבל אנחנו לא עזבנו את העניין. אבל זאת אומרת ש... כביכול, השיטה של הסברי והרצאת הדברי, זה להתחיל מנקודה מסוימת, ו... ללכת סביב לה כדי לתת כביכול את כל ה איך לומר הספק של כל העניינים המתקשרים והמתחברים לאותו העניין, ואף על פי שאנחנו נשארנו באותו העניין כביכול התרחקנו מהמרכז, מהנקודה הפוקלית. ואז אנחנו חוזרים לאותה הנקודה שממנה עשינו את ההרחבות האלו. כי כל עניין מקרין על סביבתו, על אישיותו של הדמות הנמצאת בפוקוס של העניינים, וכל אותם הדברים אנחנו איכשהו נושאים איתנו. אז נחזור לעניין. סמאל, שהוא אותו האיש, שהוא שרו של עשיו, עושה רושם למטה על ידי האומה שלו, המושלת על ישראל מפני חטאינו, ועושה פגם למעלה, כי אחיזתו היא למעלה, נאחז בקדושה
כמו שקשתי בפרשת חיי שרה, בעניין פילגשים. שם טומאה, ופילגשים חסר כתיב, כי הוא פלג שם. פלג שם, זאת אומרת שם מפולג. כמו העניין של דור הפלגה. למטה משתלשל ממנו הטומאה. אבל בשורשו הוא שם. וכן שם סמאל, מחציו ולמטה הוא סם מוות, ומצד שורשו חותמו אל. וכן שם סמאל, מחציו ולמטה הוא סם מוות, ומצד שורשו חותמו אל. זהו סמאל. וכן מלאך המוות. מוות הוא רע וטומאה. אבל מלאך הוא קודש. כמובן שהשל"ג כותב את הדברים האלו בתקופה שישראל נמצאים בגלות עדות. למרות שהוא בינתיים עלה ארצה. אבל עלייתו ארצה, כמו עלייתו של הרמב"ן, כמה דורות לפני כן, לא שמים קץ לגלות ישראל. והמציאות הגלותית הזאת, מבחינה לאומית, נמשכת. ואפילו כשעם ישראל מתחיל לשוב ולחזור לארץ ישראל, כל עוד שהוא אינו בשליטה מלאה על ארצו, אז ישנם עדיין ממדים גלותיים שלא הגיעו לפתרונם. ובזה יתבאר בפרק גיד הנשה, שהוא במסכת חולין, רבי שמואל בר נחמני אמר, למה נחמני? נחמני. נחמני? צריך לבדוק את זה. אני מכיר אותו כנחמני. לא רוצה, טוב. כעובד כוכבים נדמה לו, שכאשר יעקב נאבק עם אותו האיש, הוא נדמה לו כעובד כוכבים. יש רב שמואל אחר, שהוא רב שמואל בר אחא, שאמר, כתלמיד חכם נדמה לו. וואלה. עובד כוכבים או תלמיד חכם? האם עובד כוכבים יכול להיראות, לדמות כמו תלמיד חכם? האם תלמיד חכם יכול להדמות כעובד עבודה זרה? עובד כוכבים? ומה אומר השלה? אומר אמר חדה, אומר אמר חדה ולא פליגה. לא, אני לא יודע מי ניקד את זה, אבל זה לא נכון, זה לא ולא פליגה, זה ולא פליגה, זה ארמית. ושניהם אמת, בו זמנית. מה שהשלה מסביר, וזה הדבר שקורה הרבה בלימוד של הגמרא, זה ש
עצם העובדה שרב אמר, אחד אומר דבר מסוים ורב אחר אומר דבר מסוים, זה לא אומר שהם במחלוקת ביניהם, שמתווכחים ביניהם. אני אומר ככה, לא, אני אומר ככה. לא, זה לא זה. בכלל לא זה. כל אחד מגלה פן אחד של המציאות. מה רמה חדה ומה רמה חדה ולפיגה. הם לא מפולגים, הם לא במחלוקת. ושניהם אמת. כי מצד התומעה המתפשט בעשיו נדמה כעובד כוכבים, הוא עשיו הרשע. כי כמו שיעקב חקוק בכיסא, כן עשיו חקוק בסמאל. ושמותיהן יוכיח, עשיו הוא אדום, תכתוב סם אל ותמצא כשמותיהן מעורבים, כי אותיות הקצוות מארבע אלו הוא גם כן סם אל, ואותיות הפנימיות הוא אדום. זהו שנדמה לו כאורים כתבים. אני לא יודעת. יד קצוות של מה? כן, גם אני לא מבינה. לא הבנתי מה אמרת, יאיר. טוב, אותיות קצוות מארבע אלו. מה זה ארבע אלו? סמך מם א' למד. סמך, מה זה אותיות הקצוות? שהוא גם, לא הבנתי. הוא מסמאל זה סמאל, לא הבנתי. סמאל זה סמאל, בסדר, אוקיי. אבל מה זה שייך לאותיות? אני לא מבין את המשפט. מה זה אותיות פנימיות הוא אדום? אותיות פנימיות של מה? אני לא מבין למה הוא מדבר. א' מ' זה חלק מאדום. זה לא אדום, זה חלק מאדום. זהו, זה חלק מאדום. טוב, לא הבנתי את זה גם בשבוע שעבר. כן. לא השתפרתי. אני אמרתי שאני אכתוב לכם משהו ושכחתי. טוב, אז נמשיך בינתיים. טוב. אדום זהו שנדמה לו כעובד כוכבים. ומבחינה שהוא מלאך ושורשו בקדושה, נראה כתלמיד חכם. כי מלאכים ותלמידי חכמים הם משותפים. כמו שנאמר, וישלח מלאך ויוציאנו, מיהו מלאך משה רבנו. וקרא למשה רבנו עליו השלום מלאך. וכן כתוב, ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים. פסוק בדברי הימים, שמדובר על הצדיקים. על כן, עתה, עכשיו, שרצה להתלבש בלבוש גשמי כדי להיאבק עמו. כאשר המלאך רצה כדי להיאבק עם יעקב, להתלבש בלבוש גשמי, נתלבש במלבושים אלו. אחר כך, כשניצח יעקב הבינו אותו, כיסה חלק הרע שבתוכו ונעשה מלאך טוב, וענה אמן ועל כוחו, וברך את יעקב והודה לו על הברכות, אני מוסיף, מלכתחילה, לא בדיעבד, ואז למטה נעשה שלום בין יעקב ועשיו. למה הוא חוזר על המילה למטה? אני לא יודע, גם בשבוע שעבר לא ידעתי, והדבר לא השתנה. ואז למטה נעשה שלום בין יעקב ועשיו למטה. הרב שומע? כן, גם לא שמעתי מה שהרב אמר, על מי נאמר שהיו מלאיבים במהלכי אלוהים בדברי הימים? אז יש לך מרי מקום, תפתחי תנ"ך ותקראי את הקטע. כן, דברי הימים בית למדבר. אבל
איך אפשר להשוות את הכיסא הכבוד שחקוק בו יעקב ואת את סמאל? טוב, יש לי בעיות קשות עם סמאל כנראה. הוא לא אהוב. טוב, יש כאן רמזים שהשלה לא אמר כאן במפורש, אבל זה מופיע במפורש בהרבה מקומות. זה שבתשעה באב, יום חורבן בית המקדש, הראשון והשני, אז הדמות של יעקב בכיסא הכבוד מוחלפת בדמותו של עשיו. כן, את זה אמרנו. זה היה כתוב? לא, אני זוכרת שהוא אמר את זה, הרב. הבאתי את זה. הזכרתי את זה. ואז בגלל שעשיו חקוק על כיסא הכבוד, הרוע מתגבר? לא, זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין את המשמעות של חורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש, אחת המשמעויות של אותו החורבן, זה שהשליטה נמסרת לזה שרוצה לטעון לשמור לתפקידו של ישראל. אז כשיבנה המקדש השלישי זה יתחלף? זה נכון רק בתשעה באב. רגע, אבל כשהיה בית מקדש קיים, גם בתשעה באב, סמאל היה על כיסא הכבוד? לא סמאל, עשיו. עשיו, סליחה, היה על כיסא הכבוד? כשהיה בית מקדש קיים? כשהיה בית מקדש קיים, תשעה באב לא היה יום אבל. בבית השני כן היה, בגלל שיחסית היה חורבן ראשון. כן, אבל זה לא נמשך הרבה זמן. לדאבוננו, היות ורוב העם לא חזר לארץ, אז היו כמה דברים משמעותיים ביותר שהיו חסרים בבית השני. כל הניסים שמתוארים בפרקי אבות שהיו בבית מקדש הראשון לא חזרו בבית השני. אנחנו צריכים להבין, וזה אחת המגמות כאן של כל דברי השלה, ונראה לי שאפשר לומר שמבחינתו, בתקופתו שהוא כותב, הרמזים שהוא מביא הם די ברורים. יכול להיות שמבחינתנו זה קצת מטושטש, אבל זה לא אשמתו, זה אשמתנו. והדברים שהוא רומז אליהם, זה על האחריות שלנו. זאת אומרת יש פסוק גם בדברי הימים שמדבר על בני יששכר, ומי בני יששכר יודעי בינה לעתים לדעת מה יעשה ישראל. לא מדובר על תלמידי חכמים הקובעים את ההלכה. יודעי בינה לעתים, זה שיודעים לקרוא את המציאות כדי להחליט מה צריכה להיות ההתנהגות הפוליטית, אפשר לומר גם הסוציו-פוליטית של ישראל, לדעת מה יעשה ישראל. קורה משהו, איך אנחנו צריכים להגיד. איך אנחנו צריכים להגיב, זה תלוי באיך אנחנו קוראים את ההיסטוריה.
איך אנחנו קוראים את ההיסטוריה במובנה הנקודתי וגם במובנה האוניברסלי. אז הפסוק כאן מלמד אותנו בסוף הקטע, על כן לא יוכלו בני ישראל את גיד הנשק, שהוא על כף הירך. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, מה הקשר? ועל זה ענה השלה בתחילת לימודנו. הטקסט נמצא בידיכם, חזרו עליו, תקראו אותו כמה פעמים. ואז מפרשים מסבירים, זה מופיע בספר הזוהר, זה מופיע אצל הארי הקדוש, כן? כפי שאתם יודעים, שיש 365 מצוות לא תעשה, שהן שייכות מצד אחד לגידים שבגופו של האדם, מצד אחד לימים שבשנה. במילים אחרות, מצוות לא תעשה הן קשורות לחיבור שלנו אל הזמן. ולכן כל עבירה יש לה יום ויש לה גיד. והיום של גיד הנשה זה תשעה באב. אז מי שאוכל גיד הנשי, זה כביכול מי שלא אכפת לו מקורבן בית המקדש. ואם לא אכפת לו מקורבן בית המקדש, זאת אומרת שלא אכפת לו מהגורל של ישראל. אנחנו חיים, זה כבר למעלה מ-100 שנה, בתקופה מוזרה מאוד. בעבר, מי שהיה נוטש תורה ומצוות, הוא יצא מכלל ישראל. התופעה החדשה, זה אנשים שמצד אחד פוחקים עול וטוענים שהם בכל זאת שייכים לישראל. תחתה לסטרי. אתה מחובר מכל נימות, נימי נפשך, נשמתך, לזהות הישראלית, ויחד עם זאת, תורו, מצוות, זה לא מדבר אליך. מה קרה? זו הזהות החדשה. לא הבנתי. זאת הזהות החדשה שמנסים ליצור כאן. יפה מאוד. אז אתה אומר, אני לא... כשלוט עוזב את אברהם, נבחן מאברהם, אז הפסוק אומר שהוא נוסע מקדם, והמדרש מסביר אי אפשה, דרך אגב זה אכן סגול, אי אפשה באברהם ולא באלוהיו. עזוב אותי מהתורה ומצוות, לא מעניין אותי. אז לא מעניין אותי עם תורה ומצוות, אי אפשר באלוהיו. לא מעוניין בעם ישראל, אי אפשר באברהם.
אבל איך יכול לומר אפשה באברהם ואי אפשה באלוהיו? המצאה חדשה. אצלנו, לא, אבל... המצאה חדשה, פשוט להמציא אחד מחדש. אז אני מסביר שהמציאות הזאת היא מציאות חדשה. אבל זה, אם זה שאמרנו זו מציאות חדשה, לא פתרנו את הבעיה. נכון. אז זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין, וזה היה אחד מהמאמצים העצומים של מרן הרב קוק, להסביר את המציאות הזאת. להסביר את השורש של העניין הזה. זה כרגע לא ענייננו, אף על פי שזה איכשהו בתוך תוכי ענייננו. אני קצת מתלבט אם להיכנס לפסקה הבאה, כי אני רואה שהזמן... אתם יודעים שהאויב שלנו זה השעון. לפעמים הוא גם אוהב שהזמן העבודה נגמר. כן. יש פסוק בנביאים שיש בו רמז מוזר, זה כל שעון מעורר. השעון כתוב שמה באלף. הרש. אבל הרמז זה כל שעון מעורר. אבל יש סוד בדבר. טוב, אני לא חושב שאנחנו ניכנס בזה, למרות שהטקסט נמצא בפניכם, אתם יכולים לקרוא, אתם מוזמנים לקרוא. אז רק הרב ייתן, יש עוד סוד בדבר בעניין אהבתם, אהבתם של מי? של מי? של יעקב והמלאך, של יעקב ועשיו. יעקב המלאך, אוקיי. בסדר. טוב. מספיק שנקרא את השורה הראשונה, שמלאה תהיות. אז הרע נעשה טוב, ויש חלק ברע המתהפך לטוב, והקליפה מתקדשת, וזה סוד גרים. רש"י מפרש את המילה קוביוסטוס גונב נפשות. אם יש מי שגונב רכוש, יש מי שגונב נפש. ודא כי יש בזה סוד נשמות העשוקות ביד סמאל, כדאיתה בזוהר, בסבא פרשת משפטים, וזה לשונו. זה לשונו, שמע בקטע הזה של הזוהר. הקטע של הזוהר. אני רק אזכיר מדרש אחד על מה שכתוב כאן,
שהמלאך אומר, מלאך אני, ומיום שנבראתי לא הגיע זמני לומר שירה עד עכשיו. ועכשיו זה התור שלי לומר שירה, ועוד מעטו לי השחר, ואני לא אהיה שם. מה אתה עושה לי? אז ככה מסבירים. מלאכים מוזמנים לומר שירה, כשהם הצליחו בשליחותם. אבל זאת לא הצלחה של המלאך עם יעקב. סליחה? המלאך עם יעקב, זאת לא הצלחה של המלאך, כי הוא נדרש לבקש מיעקב שישחרר אותו, שיברך אותו. זה נחשב הצלחה? אז זאת אומרת שמשימתו של המלאך הזה הייתה להיות מנוצח. זאת אומרת שכמו בכל ניסיון, המטרה של הניסיון זה לגלות מציאות מסוימת שהיא נסתרת. ואז אפשר לומר שהמלאך הזה היה צריך להכריח את יעקב להתגלות. הוא הצליח. אבל כדי שהמשימה תהיה אמיתית, אז הוא צריך להיאבק איתו בכל כוחו. לא לעשות כאילו. ומניטו דרך אגב היה מסביר שזאת הסיבה שבגללה אנחנו נפגשים עם המלאק וכוחו של המלאק כל פעם בסוף גלות. ביציאת מצרים, בתחילת בית שני, בסוף גלות אדום. וזה סיפור מתמשך. כי כל פעם כשמתגלה הממד של הגאולה בישראל, אז כל הכוחות של הרשע ושל הטומאה מתנפלים על ישראל. וכל פעם זה גורם לצרות. זה גרם לצרות ביציאת מצרים. וזנב בך כל הנחשלים אחריך. אני מבלי להרחיב את הדיבור בעניין. זאת אומרת שכל פעם צריך שיווכח האם זה אותנטי, האם זה אמיתי, האם זה זהב טהור, או שזה מדומה. טוב, אז עד כאן להערב, ונשאר לי לאחל לכם המשך שבוע טוב. תודה רבה. בשורות טובות. תודה רבה, בשורות טובות. היום הייתה, זכינו בזעקה בהרצליה. ואתה בממד? לא, אני לא בממד, אני בחדר מדרגות. כי יש שתי קומות לרדת עד המקלט, וקומה אחת היא לא כל כך מדרגות רגילות,
את המדרגות האלו, אם אני צריך לרדת שמה, זה באיטיות, אז בלאו הכי חדר מדרגות. אומרים שזה גם אפשרות. כן, זה מלא בטון. שמרו על עצמכם. כן, כולם. כן. אז כל טוב. תודה, תודה.